מה קורה אנשים? רן חום אגרונום. אנחנו כבר חודש בתוך המלחמה וחייבים להתחיל לחזור לשגרה. גם לי נורא קשה, לא צילמתי כמעט חודש סרטונים, וגם אני אחרי התנדבויות בכל החקלאות וכל הבלגן שקורה בארץ, ובאמת מצב באמת קשה ולא נעים, אבל חייבים לחזור לשגרה. ונתחיל היום מהחלקה התאילנדית שנהייתה ג'ונגל תאילנדי, כי לא הייתי פה הרבה זמן, ואני רוצה לעשות איתכם סרטון קטן המשך מההברחת אוויר. אתם זוכרים שהיה פה את הפפאיה ונפל עליה ענף ושבר אותה והרס את ההברחה, אבל בתוך הסרטון היה איזשהו ספוילר קטן על הברחת אוויר לפטל. ופה בתוך כל הבלגן שאני מנסה לסדר פה אחרי כל כך הרבה זמן שלא הייתי פה, אז ראיתי את ההברחת אוויר המגניבה הזאת, אז אני קצת אסביר עליה. לפני זה רק, מי שרוצה ייעוצים, גם אצלי ירדה העבודה, אנשים פחות עסוקים בייעוצים חקלאים וגננים ופרטיים בגלל המצב, אני מבין, לכולנו קשה, שאלה הצרות שלי, אבל מי שרוצה ייעוצים בבית, בגינה או הדרכות אצלי, כמובן מי שבא אליי תמיד יכול ליהנות מאיחורים מעניינים, גלנגל, זרעים של חציל תאילנדי מגניב. אנחנו בדיוק בעונת חטיף הצ'ילי, להכין צ'ילי יבש, וכמובן הסרטון שאני אדבר עליו זה הברחת אוויר לפטל, זה הפטל אוסנה שהבריח את עצמו לבד. אז עכשיו בואו נדבר טיפה ונלמד משהו קטן. אני יכול כבר לגזום את זה, אתם זוכרים? פשוט לקחתי ענף קטן, שמתי עליו, רגע, נגזום שזה מול העיניים. אז בסרטון, שעשינו את הסרטון על הברחת אוויר, פשוט לקחתי גוש חול, זה אביזר שקניתי ב-16 שקלים ממשטרת סולנר, יש את זה בכל מקום, אפשר להזמין את זה גם באינטרנט. זה בסך הכל חווה כזה ששם בפנים חול, ועושים איזושהי פציעה לענף שרוצים להבריח אותו, ובואו נראה, את האמת חייבים להשקוט את זה אם לא החול מתייבש, אבל זה פטל, הוא מבריח כל כך בקלות והוא כל כך חזק שהוא עדיין הצליח. פותחים את ההברחה, עוד פעם, זה יבש לגמרי, אבל בגלל שהפטל כל כך חזק, אז תראו כמה שורשים, ואני אפרק לכם את זה, כי עוד פעם, אני אישית לא צריך את ההברחות האלה, זה מי שרוצה לעשות ריבוי עם 100% זהות גנטית. זה לא כאילו אתם מולידים ילד שלכם, זה כאילו אתם חותכים בשר מבשרכם, וזה 100% מטען גנטי. אחד הדברים היפים בהברחה, החיסרון כמובן שבצמחים מסוימים כמו הדרים, זה לא מתאים לאדמות מסוימות. הרוכב, נניח הרוכב של קלמנטינה, לא מתאימות לאדמות ישראל. שימו לב איך באזור הפציעה, פה פצענו ועטפנו, אוקיי? עושים איזה או על מפרק או על פציעה, יצא איחור נוסף, והכל מלא שורשים. הוא כל כך חזק שפשוט באים, שותלים את זה באדמה, ויש לכם פטל אוסנה עם 100% גנטי, ששנה הבאה כבר ייתן לכם פרי. אז זה היה סרטון קטן על הברחת אוויר, או באנגלית air layering, layering. תקבו אחרי ביוטיוב, רן חום אגרונום, מקווה לחזור לעשות לכם סרטונים. יש לכם בקשות לסרטונים, אתם מוזמנים לכתוב פה בתגובות איזה סרטונים הייתם רוצים, ושיהיו לנו ימים שקטים וטובים. רן חום אגרונום, יאללה ביי.